קצת היסטוריה, קצת פואטיקה, אבל קודם חידה אחת. מה משותף לחברי הכנסת, חלקם לשעבר, שאול יהלום, תמר גוז'נסקי, דודו רותם, יש מצביעים, כן, וילדה בת ארבע מניו ג'רזי בשם מייגן. כולם היו שותפים בדרך כזו או אחרת לחקיקה של חוק הגנה על הציבור, היום קוראים לו מפני ביצוע עבירות מין, שקובע מרשם של עברייני מין, פיקוח ומעקב על עברייני מין ושיקום מניעתי, וכדי שלא יקל בעיניכם קיומו של החוק הזה, שהוא אחד החוקים המשמעותיים ביותר בעיניי בהגנה על ילדים נפגעים פוטנציאליים מהעת האחרונה, והוא לא פחות מאשר היסטורי ומהפכני, אז כדאי לדעת שהחוק הזה התחיל להתגלגל ונולד לפני לא פחות מ-14 שנה. מבחינתנו ההתחלה היא ביום ששאול יהלום, חבר הכנסת שאול יהלום פנה אלינו כדי לבקש מאיתנו סקירה על חוקים שעוסקים במרשם ויידוע של עברייני מין, וזה היה בעקבות מקרה של עבירת מין חמורה בילדה על ידי עבריין מין מועד. והסקירה שהכנו מן הסתם עסקה בחקיקה, הרבה חקיקה אמריקאית, ואני מתכוונת לחוקי מייגן שנקראים, מכונים ככה, על שם ילדה מניו ג'רזי שנאנסה ונרצחה על ידי מי שהשכן שלה שהיה עבריין מין שבדיוק השתחרר מהכלא. ואז נולדה הצעת חוק פרטית, אנחנו ניסחנו טיוטה של הצעת חוק פרטית שמי שהניחה אותה על שולחן הכנסת הייתה תמר גוז'נסקי. ובשלב הזה הממשלה אמרה, רגע, תשהו את הליכי החקיקה כדי שנוכל להכין הצעת חוק מקיפה הרבה יותר, שכוללת את כל הנדבכים, ולא רק נושא של מרשם של עברייני מין, אלא גם פיקוח ומעקב, וגם שיקום מניעתי, ואז נעשתה באמת עבודה אדירה של משרד המשפטים, וראוי להזכיר במיוחד את רחל גרשוני, שעמלה קשות על הצעת חוק הזו, וזו נדונה במשך תקופה מאוד ארוכה. אלא שהכנסת, זאת הכנסת ה-16, הקדימה להתפזר, כמו שקורה כמעט תמיד במקומותינו, וכדי להישאר עם ציפור אחת ביד ולא עם שתיים על העץ, הוסכם לפצל את החלק של הפיקוח והערכת המסוכנות והמרשם מהחלק של השיקום המניעתי, וזאת הסיבה שהגענו עד הכנסת ה-18, וזה לקח עוד 24 ישיבות מאוד ממושכות בניצוחו של יושב ראש ועדת חוקה דודו רותם עד שגם החלק הזה עבר, אלא שכבר שמעתם שהחלק הזה ייכנס לתוקף, דווקא החלק של השיקום שאולי צריך לעבור ראשון ולא אחרון, חלק של השיקום נכנס לתוקף רק בקיץ של 2013 חלקו, וחלק נוסף של מי שהמסוכנות שלו דווקא גבוהה יותר ייכנס בקיץ שלאחר מכן, בקיץ של 2014. החוק הזה, ומכאן מההיסטוריה אני עוברת לפואטיקה, ואין הרבה פואטיקה מטבע הדברים בכל מה שקשור לחוק הגנה לציבור, החוק הזה מכונה על ידי בתי המשפט לא אחת, החל מבית משפט שלום, או החל מבית משפט עליון וכלה בבית משפט שלום, כדלת ברזל שנועדה לחצוץ בין עברייני מין לבין ילדים באשר הם נמצאים. ובית המשפט מזהיר מפני ההפיכה של דלת הברזל הזו לדלת, לווילון כתיפה, לדלת של מבנה סיני, דלת דקה ושקופה. ואני רוצה דווקא להתחיל עם סגן גונדר יורם מדי, מפקד יחידת הפיקוח, יחידת צור בשב"ס, ולשאול אותך האם החוק הזה הוא דלת ברזל או יותר וילון כתיפה של מבנה סיני.